איך זה שפירושי הראשונים על התורה, גדולי החוכמה ורוח הקודש, הם תמציתיים, ובעיקר מתבססים על פירוש המילות, ולא חושפים את מהלכי הפרשיות, בעוד שאחרוני דורנו וקודמיהם שוזרים בפרשיות רצף ומהלכים. האם גדולי הקדמונים לא ידעו את הפירושים הללו? ואם כן, למה לא פירשו בצורה כזאת? הסתפקו רק בפירוש שלא ממשיך מעבר לפירוש המילולי. הקיצור, הראשונים היה פרשנות, ואצלנו יש גם רעיונות רוחניים. תשובה. בוודאי שהקדמונים ידעו את הכל. משה רבינו ידע את הכל, ויהושע בן נון, ומסכן החכמים, החכמים לזקנים, זקנים לנביאים, והם ידעו, והתנאים, והמוראים, והראשונים, כולם ידעו את הדברים. אז למה הם לא כתבו? אם כי יש הבדלים ביניהם. רשב"ם זה, איך אומרים? פשטן. רש"י מביא מאות ואלפי רעיונות וגם כישורים, והרמב"ן מאוד מאוד מעריך. אבל יש פה טעות. חושבים שככל שפירוש הוא ארוך, זה מראה על גדולת הדור. ואם הוא קצר, זה בגלל אנשים שלא מבינים. הפוך. מישהו גדול, אומרים לו בקיצור, הוא מבין את הכל. מי שלא גדול, צריך להסביר לו, להסביר לו, להסביר לו. הפירושים של האחרונים היו גנוזים בפירושים של הראשונים. והלומדים ראו אותם שם. ולא היו צריכים כל כך הרבה פירוט. אנחנו צריכים כל דבר להסביר לנו עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. זה היסוד הראשי. בדור דור ודור שב, דור דור וחכמיו. מאמר הדור, הדור זה לא רק עכשיו, זה התחיל לפני 100, 200, לא יודע, שנה, 300, ונמשך. הדור שלנו הוא תובע הבנה. לא רק אצלנו, גם אצל הגויים. המהפכה המחשבית, המהפכה המדעית, המהפכה הביקורתית. הוא רוצה להבין. אם הוא לא מבין, זה לא מתיישב אצלו. וקודם הייתה אמונה תמימה. הרב אומר ככה זה ככה. והרמב"ן אומר, אז הוא יודע מה שהוא אומר. אבל מהפכה ביקורתית, ורוצים להבין את הכל. יש בזה צד טוב, יש בזה צד שלילי. צד טוב זה יפה מאוד שרוצים להבין את הכל. יש בזה צד שלילי, שלא מה שלא מבינים, דוחים על הסף. מי אתה ומה אתה? לדחות דברים שאתה לא מבינים. אבל כך הוא הדור. לכן, צריך להסביר לו הרבה מאוד את הדברים. זו התשובה הראשונה. דבר שני, הדור הזה הוא צמא לענייני אמונה. ולכן, צריך להסביר לו מהלכים של פרשיות,
בעניינים אמוניים. מה עליי לעשות כאשר הוריי נוהגים בצורה לא מוסרית, האם להעיר או לשתוק? זה דין תוכחה. כשם שמצווה לומר דבר הנשמע, כך מצווה שלא לומר דבר שלא נשמע. אם זה יועיל, אם לא ישמעו, וזה יסתדר, נו, ודאי לומר להם, מצווה גדולה. אבל אם זה לא יועיל כלום, רק יאחיר את האווירה, אז בשביל מה לומר? כשם שמצווה לומר דבר הנשמע, כך מצווה שלא לומר דבר שלא נשמע. קל וחומר להורים, שהם לא כל כך נוחים לשמוע דברים מילדיהם. וברור שאם מעירים, צריך להעיר בחרדת קודש. אגב, ברור, יש מצוות תוכחה מבן לאב, יש גם מצוות תוכחה מתלמיד לרבו. איך זה בגמרא, תוכחה מתלמיד לרבו? הלא לימדתנו רבינו ש. וזה לא נכון. רבו לא לימד אותו ש. אבל זה דרך של ענווה ושל כבוד. הלא לימדתנו רבינו ש. והנה כך וכך. אבל גם כלפי חברו צריך לדעת להוכיח. ערכים תדבב. האם יש בדור שלנו מי ש. מקבל תוכחה? הוא לא רוצה לקבל. מי שראו להוכיח, תול כיסה מבין עיניך. מי שמדבר, תול אתה קורא מבין עיניך. עד שאתה מבקר אחרים, תבל בעצמך. ומי שיודע להוכיח, יודע איך לומר דברים שמוצאים מסילות אל הלב. כך אמרו התנאים, ואנחנו לא גדולים מהם. אז כבר, אז בטלה מצוות תוכחה? לא. נפסקת ברמב״ם, בשולחן ערוך, שולחן ערוך, הלכות יום כיפור. אבל צריך לחשוב אלף פעמים אם להוכיח, ואיך להוכיח, אם אדם רוצה וכו' וכו'. קל וחומר כלפי הורים. צריך לחשוב הרבה מאוד. אם כן או לא, ואם כן, איך. אם לא יודעים, יש פתרון. כנהוג, מעבר לים הגדול, כשאדם רוצה להעיר לאדם אחר, והוא לא יודע איך זה יתקבל, הוא שואל אותו, Do you want to talk about it? האם אתה רוצה לדבר איתי על זה? הוא אומר, לא, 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 סליחה. הוא אומר, כן, הוא פתח את הדלת. אז מי שרוצה להוכיח את ההורים, הוא צריך לשאול אותם. אתם רוצים לדבר איתי על זה? הוא לא רוצה לדבר איתי על זה. וכאשר זה במרחב ציבורי, הם נוהגים בצורה לא מוסרית במרחב ציבורי. אני מבין שזה מזיק לאחרים וזה חילול השם. אותו דבר. וכאשר אנשים מעירים להם על כך, האם אני צריך לשתוק או לעמוד לצד הוריי או להפך כנגדם? אתה צריך להגן על ההורים. אך כמובן בחוכמה. האבא שלך אומר, מצווה גדולה לגנוב, והאדם, האנשים אומרים, לא נכון, האפירה לגנוב, תשתוקו. אם אבא שלי אומר שמצווה לגנוב, הוא יודע מה שהוא אומר. ודאי, זה צריך להגן עליהם. לומר, אתה מוכן לא להעיר לאבא שלי, או לאמא שלי. אני מבקש ממך, אני לא אקבל את זה. הוא מעשה שהאמריקאים לא רצו להעביר לנו מטוסים, לא יודע, עשו לנו צרות. נזף בנשיא ארצות הברית, אדמור מסתמך. אמר לו הנשיא ארצות הברית, וחשבנו שאתם
נגד המדינה ונגד הצבא. הוא ענה לו, זה עניין בינינו, וזה לא מעניין אותך. אל תדחוף את האף בעניינים בינינו. תן להם נשק. מעניין. אז לכן, מישהו פוגע בהורים שלך, תשתיק אותם. אבל הם לא מוסרים, זה עניין בינינו. וכאשר הם שולחים אותי לעשות משהו לא מוסרי, לזרב. לא, בוודאי. איש אמו ואביו תירא, ושבתות את שמו, הוא אמר לך, לחלל שבת, ודאי אתה לא מחלל שבת. אבל כמובן לא צריך לומר, אתם מוכנים להפסיק לשלוח אותי לדברים בלתי מוסריים, אתם... תגיד, כמו שאומר החייל, המפקד, אני לא יכול. אני לא יכול. אמנם בצהל אומרים, אין לו יכול, יש לו רוצה, ידוע, ידוע. אבל אני לא יכול, אני לא יכול. לא יכול נפשית. צריך לומר, אני לא יכול, וכל ואוכל. כן, סוגיה מורכבת. כיבוד הורים. אמר אביי, אשרי מי שאין לו הורים. כי כשאימו נכנסה להיריון, אביו מת, וכשהוא נולד, אימא שלו מתה. אז כמובן הוא לא רצה לומר, שלא צריך הורים, הוא רצה לומר, כמה המצווה הזאת היא קשה. אבל, צריך לדעת. כמו שאומר הרמב"ם בשמונה פרקים, יש מידות רעות לאדם. למה לא לנהוג בסיגופים? לא, הוא נגד סיגופים. אבל הסיגופים באמת פועלים לטובה. הוא אומר, ואתה חושב שהקדוש לא חשב על זה? בתוך מצוות התורה, יש כל הסיגופים שצריך, לא צריך להמציא נוסף. למשל, צריך ללמוד ענווה. אז בישיבת נוברדוק, זה היה אחד מהנושאים החשובים, ללמוד עניבות. אתה תלך באמצע תחנת הרכבת של הגויים ותתפלל מנחה. וכולם יבזו אותך, זה ילמד אותך עניבות. ואתה תלך ברחוב ותתגלגל ברפש, כולם יגידו, מטומטם. עניבות. ואתה תעמוד ותאסוף כסף, וכולם יגידו, לך לעבוד, טיפש. עניבות. תיכנס לחנות מסמרים, תגיד, אפשר לקבל לחמניה, מטומטם. עניבות. אבל הרמב״ם לא מסכים עם השיטה הזאת. הוא אומר, אתה רוצה ללמוד ענווה, אין בעיה. אם תכבד את תלמידי החכמים, פלוס הזקנים, פלוס ההורים, אני מבטיח לך שתצא ענב כמו פיתה. אז זהו. זאת לא הסיבה היחידה, שצריך לכבד. צריך לכבד את ההורים. שתי סיבות. א', הכרת טובה. הריון, לידה, טיפול, וזה הרבה דברים. לא תתאהב מצרי, כי גר היית בארצו. טוב, בתור הכנסת תורים אפשר למצוא יותר טוב. בבקשה. תמצא יותר טוב. בבקשה, תמות מרעב. אז אם לא תתאב מצרי, כאן לא יכול מרורים. לא לתאב את ההורים ולסבול. וזה דבר שני. דבר ראשון, כי השם ציווה. גם אתם יחידים איך. מה שהשם מצווה, עושים. גם אם זה קשה. אז גם סופגים עלבונות, וגם ביקורות, וגם וגם וגם. מובן, מדוע כשיש אדם רע, צריך לפגוע בו, על מנת לעצור אותו, ובשביל לרצור הרתעה.
אבל מדוע יש עניין לנקום? הרי זה לא מועיל, ורק מוסיף עוד הרג, הרס וחורבן, ונוסף למה שעשה האדם הרע. זאת אומרת, יש שני צדדים בנקמה. האם זה דבר בריא מבחינה נפשית? או שזה רקב נפשי? בית, האם זה מועיל? פה ההנחה שזה לא מועיל, אלא זה מחמיר. למה זה מחמיר? הרי קודם כתוב הרתעה. אם נקמה יוצרת הרתעה, אני מכיר אישית את הגויים. מזמן דוד עד היום. ודוד נהג באכזריות. אגרות, הרב קוק. חלק א', עמוד ק'. הם היו פירי אדם. והיה צריך לנהוג איתם באכזריות כדי שלא יעשו את זה יותר. אחרי זה לא ילך. צריך להרתיע אותם. ולכן, לא לחשוב שתתנהג איתם יפה וחיבוקים ונישוקים, פתאום הם יהיו חמודים, כמו נשיקות לחמאס, ידוע, נשיקות לפתח, ידוע, הכל ידוע. אלא צריך הרתעה. כמובן, במסגרת האפשרויות, ודעת הקהל העולמית וכו', אבל כל זה לא שאלה עקרונית. ודוד, וימדדם בחבל. חבל, להרוג את אלה. ומורג חרוץ, גירר אותם על ברזלים עם קוצים, עם שפיצים. ועוד הרבה הנהגות אכזריות כדי להרתיע. ולהרוג את הנשים, ולהרוג את הילדים, כדי להרתיע. פירי אדם. עכשיו השאלה היא, האם נפשית זה דבר בריא או לא? לנקום. אין נקמת השם. טוב, זה לא אומר השם. נקום נקמת מדיין. נקום, נקום. גם צל, פעולות נקם. הכל תלוי מה המניע של הנקמה. מי שעושה רע, צריך שיתעוררו בתוכך דחפים לחסל אותו, להפסיק אותו, למנוע ממנו, ולא לרחם עליו. רחמי הרשעים, אכזרי. לפעמים צריך להיות אכזרי. אגדות רבה בר בר חנה. היי אקרוקטה, אקרוקטה צפרדע. מעשה בצפרדע שהיה גדול מאוד. גדול כמו העיר הגרוניה. מה גודל העיר הגרוניה? 60 בתים. זה צפרדע גדול. בא נחש, בלה את הצפרדע. זה נחש מרץ הנחשים. בא עורב, בלה את הנחש. אף ישב על ענף, שם היה רב אחד אמר, חזק הענף הזה. אם לא הייתי שם, והיו מספרים לי שהענף הזה מחזיק מעמד, לא הייתי מאמין. אבל ראיתי שענף מחזיק מעמד. עיין שם במאמרי הראייה הפירוש. מדובר על אכזריות. צפרדע, נחש, עורב, אכזריים. שלושה סוגי אכזריות. אכזריות כלפי עצמו, אכזריות כלפי רעים, ואכזריות כלפי אחים.
אכזריות כלפי עצמו, הצפרדים שקפצו לתנורים הדולקים, כמו שכבר יבואו בתנוריך ובמשרתיך, מתי, מה המצב של התנור כשיש משערה בצק, הוא חם. נכנסו ונרגו. אכזריות כלפי עצמו, מסירות נפש, על קידוש השם, יש אכזריות כלפי רעים, אבל זה הזולת, זה כבר יותר קשה. הנחש, מקיש וכולו, כל מי שאויב לו. יש אכזריות כלפי בניו, העורב מתאכזר כלפי בניו, כי הוא שחור בין לבנים, אז הוא מתאכזר עליו. והוא עלה על העץ, זאת אומרת, זה אכזריות, הנחש עוד יותר, והעורב עוד יותר. הוא עלה על העץ. עץ החיים, עץ החיים האלוקים. כל זה מחזיק על העץ. כל זה מחזיק על דבר השם. אם אני לא הייתי שם, אם אני לא הייתי לומד את הסוגיה הזאת, אם אני לא הייתי לומד מאמרי ראייה, לא הייתי יכול להאמין שאכזריות כזאת היא טובה. אבל לפעמים צריך אכזריות. רחמי רשעים, אכזרי. רופא השיניים הוא אכזרי. שלא מכשיר עושה, איזה אכזר. אז מה אתה רוצה? שכל הפה שלך יירקב? שיצטרכו טיפול שורשים? וכן הלאה. לכן, גם גואל אדם. גואל אדם, מחלוקת. מצווה או רשות? כשאומרים, מותר לי להרוג את גואל אדם. הוא אומר, אתה חייב להרוג את גואל אדם. אם אתה לא הורג אותו, אתה לא בן אדם. מה? הוא יסתובב חופשי ותגיד לו, שלום? מישהו, כן, שאלה קודמת, מישהו יורק על אמא שלך ואתה אומר, בוא, כמה ירקת? 4 CC. תגיד, אתה לא נורמלי? תרביץ לו מיד. הוא מעיז לירוק על אמא שלך? מה זה פה? ולכן, כמו כל דבר, הנקמה, תלוי נקמה על מה? כתוב בתורה לא תיקום ולא תיטור. כן, נשילינו כרדומך, לא הרשידים אגבך, לא. אתה לא רצית, גם אני לא רוצה, שטויות. אבל מי שמרביץ לחברו, יכול לנקום ולהרביץ בחזרה. מי שמעליב את חברו, יכול לנקום ולהעליב אותו בחזרה. לא מיד. מיד זה לא נקרא נקמה, מיד זה נקרא חם לבבו. אלא אחרי חודש. מותר לי. מה, אני אבן של ההופכים? ומה, אם לא יגיב הוא ימשיך? לא. מותר. אבל כמובן, לפעמים השני, הוא לא מבין, הוא שוגג וכולו. ההורים עושים דבר לא מוסרי, הם לא יודעים שזה לא מוסרי. זה נושא אחר. צריך למד זכות ולהבין את האנשים, ולא, זה בסדר, בסדר. הייתי מלמד מורים. תלמיד חצוף בכיתה. בא אליך, מושך לך את הזקן. מה אתה עושה? אם לא תעשה כלום, הרסת את התדמית שלך. אם אתה כועס עליו, גם. חידה מעניינת. תשובה. תגיד לו, תבוא ב5 למשרד שלי. פחד. וכשהוא בא ב5, אתה אומר לו, תגיד, יש לך בעיות בבית? יש לך מצוקות בבית? כלומר, לפעמים, צריך להבין, זה שעומד ממול, למה הוא עושה דברים כאלה. מישהו רצה לנקום, לשאול? החזריות של הצפרדע היא יותר חמורה מהחזריות של הנקבים כאילו? היא פחות חמורה מהחזריות של הנקבים? כי אדם
יותר קל לא להתערזר על עצמו מאשר על אחרים. יותר קל לא למסור את הנפש שלו. אברהם אבינו, השם אומר לו, תקריב את עצמך, יותר קל מלקריב מישהו אחר. ודאי. מה? כי זה הגדר של נקמה. אם זה מיידי, זה לא נקרא נקמה. זה נקרא יחם לבבו. עיין ספר החינוך, סימן, שין למד חט. הוא מפרט שם. את הגדרים השונים. ודאי, אם זה מיידי, זה יחם לבבו. זרקו אבנים על האנשים, זרקו חזרה על הערבים. צה"ל מתייחס לזה בסלחנות מסוימת, בתור תגובה ספונטנית. אבל אם באים אחרי חודש ועושים פעולת נקם, תג מחיר וכו' וכו', הרבה יותר חמור. יחם לבבו. אז יש דיונים בפוסקים כמה זה יחם לבבו. יום, יומיים, יום וחצי, בסדר. לא ניכנס לפרטים. אם אכזרי כוונה לשנאה, יכול להיות. אבל של שמואל הנביא, שאול ריחם על הגג, שמואל הנביא, וישסף לפי חרב, זאת אומרת, היה חותך חתיכות ומאכיל לנמיות. עוד חתיכה נאכיל לנמיות. כדי ללמד שעמלק לא נותנים לו להסתובב חופשי. אתם לא נורמליים? הוא יחזור מחר. טוב. חידה. מתי עדיף שכהן יהיה נשוי? מה? כן, יום כיפור כהן גדול וכיפר בעדו ובעד ביתו. מתי עדיף שכהן יהיה עני? מה? תרומות. עבודת הקטורת, משנה יומה, הפיס השלישי, חדשים לקטורת, באו והפיסו, רבי עובדיה ורבי נורא, לפי שכל כהן המקציר קטורת היה מתעשר ומתברך בשבילה, לפיכך לא היו מניחים לשנות, לחזור בה אדם, כדי שהכל יהיו מתעשרים ומתברכים בה. שמן. מתי עדיף כהן שמן? רמז, קמיצה. יודעים מה זה קמיצה? הוא לוקח בין ארבע אצבעות, חותך פה, שלוש אצבעות, חותך פה, חותך פה. זה קמיצה. ויש ספק על מה שנשאר בין האצבעות. אבל אם הוא שמן, לא נשאר בין האצבעות. האם זה נקרא קומץ, או זה נקרא שיריים? אמר רב מרי, דקמצה שמיני. רש"י, כהנים שמנים שבשר אצבעותיהם בולט ודוחק זה לתוך זה, אין שם בין הביניים. מצב לא טוב. סוגריים. כמה זה קמיצה? מה שיעור קמיצה? כמה? רביעית, כמה? כזית. זה כזית. אצלי אי אפשר להכניס פה כזית. תאריך כהן. אבל על כל פנים, זו הוכחה שלא צריך להכפיל את השיעורים. כי גם הכזית של ימינו, לי היד שלי יחסית קטנה, אבל אדם עם יד רגילה יכול לדחוף פה כזית. אבל השיעור הכפול הוא לא יכול. אחד מההוכחות. מתי עדיף כהן טמא?
שריפת פרה אדומה, כמו שכתוב ביומה. מתמים היו הכהן השורף את הפרה ומטבילים אותו, להוציא מליבן של סדוקין שהיו אומרים, במעורבי השמש הייתה נעשית. מספיק שהוא טמא, מחכים הערב שמש. שבחיים לא יצא מירושלים. מילוי מים למי חטאת, משנה פרה. חסרות היו בירושלים בנויות על גבי סלע, ותחתיהם חלול מפני קבר התהום. אם זה חלול, זה לא מתמה, אפילו קבור למטה. ומביאים נשים עוברות ויולדות שם, ומגדלות שם את בניהם, כדי שלא ייתמו. ומביאים שברים, ועל גביהם דלתות, ותינוקות יושבים על גביהן, וכוסות של אבן, שלא מקבל טומאה בידם, הגיעו לשילוח, ירדו ומילאום, ועלו וישבו על גביהם. לא קל להיות כהן. טוב, זה אתם יודעים, דבר המזיק לעיניים. מה? מזיק ממש. מלח סדומית. בגד נדנדה. טוב, זה אני לא ידעתי. ארון הכהן בתנופת הלוויים. הניף כל הלוויים. איך יש לו כוח להניף כל הלוויים? אמר הרב קניבסקי בשם אביו סטייפלר, ארון השתמש בסוג כף מוזניים גדול להניף את הלוויים. היו אבנים גדולות בכף אחד, הלוי עמד הכף השני, ואחרון דחף על הכף עם האבנים להניף אותו. ולכן הצליח להניף את כל הלוויים ביום אחד, וכותב שלא יודע מקורו, אלא מסתמה היה לו מקור. בגד מתאים לרכיבת סוסים. אפוד של הכהן הגדול. כי רש"י אומר, וליבי אומר לי שהוא חגור לו מאחוריו, רוחבו כרוחב גב איש, כמין סינר שיכורין פורצנית, שחוגרות עשרות כשרוכבות על הסוסים. קושיה. לא היה לרש"י מה לעשות בחיים, אלא להסתכל על שרות רוכבות על סוסים, איזה בגדים היו לה. קראתי. רש"י היה הולך ברחוב, לא מביט מחוץ לארבע מותיו. עברה אשתו של השר של טרויה על סוס ופילה אותו. ובשבריר שנייה הוא ראה את הבגד שלה ואמר, זה האפוד של הכהן הגדול. זה הקדושה של רש"י. טוב, עד כאן. לא זוכר.